העבודה שלכם? ישנים, מצליחים? אני רוצה למצוא את הבן אדם שישן בישראל 9 שעות רצופות, שינה עמוקה. אני ישנתי מלא במלחמה. ישנתי בין 10 ל-1, בין 1 ל-3, בין 3 ל-5. אמרתי רצופות. הנה דוקטור יונתן קושניר, מחבר הספר שינה לעייפים, פסיכולוג קליני, מומחה, המתמחה בטיפול בהפרעות שינה וחרדה, גם בקרב ילדים וגם מתבגרים ומבוגרים. שלום, תודה רבה שהגעת אלינו. אני אגיד שכבר בפרסומות שאלתי אותו, האם אי פעם אני אחזור לישון שוב שינה עמוקה וטובה? מה הוא ענה לי? את האמת או לשקר? את האמת. את האמת? כן. קשוח פה, אבל יהיה בסדר. מתי אנחנו צריכים, אתה יודע, אני נגיד נדדה שנתי הלילה, וכזה הפלגתי לי עם עיניים חצי פתוחות עד איזה 1:30, 2, לא יודע, לא הצלחתי להירדם. זה רגיל, זה נורמלי, זה סבבה, זה קורה לאנשים, שאני צריך... זה מאוד נורמלי באופן כללי, ועכשיו זה נורמלי פלוס פלוס פלוס. זאת אומרת, גם הקושי להירדם, וגם היקיצות המרובות במהלך הלילה. אתה בחברה טובה. אבל זה לא סבבה. הוא שאל אם זה סבבה. זה ממש לא סבבה, אוקיי? זה לא נעים? לא. לא, גם זה... אין מה לעשות. נגיד כשזה לילה אחד, בסדר, אבל זה רחוק מלהיות רק לילה אחד. אני ממש מרגישה שזה דופק אותי בערנות. נכון. אז אנחנו חווים עכשיו, בעצם מה שאנשים עם אינסומניה חווים גם כשאין מצב כזה, אוקיי? זה בעצם קושי מתמשך לאורך זמן, כמו שאמרתי, בקושי להירדם ויקיצות מרובות. ואנחנו רואים גם את ההשפעה של זה במהלך היום. אנחנו עצבניים יותר, אנחנו מבואסים יותר, קשה לנו להתרכז, הרבה מאוד דברים לא טובים קורים. אני מאוד מקווה שעכשיו עם הפסקת האש, דברים יחזרו להיות לאט לאט יותר נורמליים. אנחנו צריכים, מעבר לזה שבתקווה לא יהיו אזעקות בלילה, אבל אנחנו בתור אנשים יכולים לעשות משהו כדי לעודד את השינה הטובה שלנו? לגמרי. כל הגישה הטיפולית הקוגניטיבית ההתנהגותית בעצם מושתתת על מה אנחנו יכולים לעשות כדי להתמודד עם הקשיים שלנו, גם בשינה וגם במגוון דברים אחרים, אם זה חרדות ודיכאון, גם דרך אגב במבוגרים וגם בילדים. אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות לגבי השינה, אוקיי? למשל, לא להיכנס למיטה מוקדם מדי. יש אנשים שחושבים שהם יחסכו זמן, ירוויחו יותר שעות שינה, אבל זה לא מסתנכרן עם השעון הביולוגי. אנחנו לא רוצים להסתכל על השעון כל הזמן, זה רק מכניס לסטרס, למרות שזה כאילו נותן לי ודאות. נכון. אני רוצה להיות יותר בפעילות, אוקיי? אני רוצה ללכת לישון בשעות פחות או יותר קבועות. אני רוצה להפסיק לשתות יין. יש אנשים שמשתמשים בזה כטריק להירדם, מה שנקרא... אבל זה מאוד פוגע באיכות השינה אחרי זה, זה מוביל ליקיצות, אוקיי? יש עוד מגוון מאוד מאוד רחב של דברים שאפשר לעשות, אבל בהחלט יש לנו יכולות להוביל לשיפור על ידי כל מיני שינויים קטנים שאנחנו נעשה. מה לגבי ילדים? אותו דבר, אוקיי? רק שפה... בלי היין? לא, אבל שנייה, רק שפה... זה נשמע כאילו אם אפשר לעשות ילדים, זה עוזר לישון. לא, זה לא עוזר לישון. השינה של הילדים. בוא נגיד שרוב החרדות של הילדים... ילדים זה מכניס אור הביתה, את יודעת. ילדים זה שמחה. בוא נגיד שרוב החרדות של הילדים היו דווקא מלחזור לבית ספר, ממה שאני נתקלתי. אתה יודע? אז עכשיו הם כבר התגברו על זה. אבל ילדים, שוב, זה תלוי גם בגיל, אבל זה מאוד חשוב, גם ההתנהלות של ההורים סביב זה, אוקיי? אז להוריד מסכים כמובן, שמה שעכשיו אנחנו שחררנו מעצורים, וללכת לישון בשעות קבועות. יש הרבה ילדים שהם יותר בסיכון, עם חרדות, אז הם פיתחו תלות מאוד מאוד גדולה עכשיו בהורים. כאלה שעליהם גם לפני זה, אנחנו רוצים אז לאט לאט ובהדרגה להוריד את התלות הזאת. אז גם פה בהחלט יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות. אוקיי, מעניין. עכשיו, זה עניין שאתה אומר, תהליך בריא, הוא ייקח שבוע, שבועיים, קדימה, או שהוא צריך לקחת כמה ימים, ואם זה לא עובר, נתחיל לחפש עזרה. א', אני לא יודע, זאת אומרת, כל אחד יש שונות באיך שהוא מגיב, ואיך שהמערכת גם מגיבה, גם למסעית לוקח זמן לעצור, נכון? כן. אבל צריך להתחיל לעשות את הדברים שהזכרתי פה. אם אנחנו רואים שעובר זמן והקושי ממשיך להיות משמעותי, גם אצל ילדים וגם מבוגרים, אז בהחלט אפשר לפנות לרופא המטפל, להתייעץ או לאיזשהו דמות טיפולית אחרת. מה לגבי תושבי הצפון שעדיין יש להם אזעקות, הם עדיין בסטרס? כמו עכשיו, למשל. א', ליבי איתם. בדיוק, כמו עכשיו, ברגע זה. כן, לגמרי. יש לי משפחה גם בצפון, בדיוק באזורים האלה. אבל גם בתוך המצבים האלה, יש לנו מידה מסוימת של שליטה, אוקיי? כי הרבה פעמים אנחנו נוטים לאט לאט לאבד את הנתיב שאנחנו הולכים בו, אבל כל הדברים שהזכרתי קודם, גם לא להיכנס הרבה לחדשות, ולא ללכת לישון בשעות מאוחרות יותר, להיות בפעילות, לחשף, כמו שהזכירה קודם, לאור, ולשמור על שגרה עד כמה שאפשר בתוך המצב המטורף הזה,
יכול לעזור, גם אם זה לא יעזור ב-100%, זה יעזור ב-20-30%, גם עשינו את עבודתנו. מה בספרך ניתן למצוא? אז ספר נותן הסבר מאוד גדול על אינסומניה, נדודי שינה, והרבה מאוד עקרונות טיפוליים מהטיפול הקוגניטיבי-התנהגותי, הרבה מאוד עצות והתנהלות נכונה בעיקר סביב השינה, כשהנושא המרכזי הוא בעצם שאנחנו מנסים מאוד מאוד בכוח להירדם, ועל ידי הניסיון הזה, לא רק שאנחנו לא מצליחים, אנחנו מרחיקים מאיתנו את השינה. פעם ספרו כבשים, אז מה עכשיו צריך להגיד לעצמנו בראש כדי להתרפא מהאינסומניה הזו? אז יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות. ההתמודדות שלנו, היחס למחשבות, זה חלק מהעניין. כשבגדול, כשאני מנסה להיפטר ממחשבות, לספור כבשים, להסיח את הדעת, לא רק שאני לא עוזר לעצמי, יהיה ריבאונד, המחשבות יחזרו יותר ויותר. כזה, למה אני לא מצליח להירדם מהכבשים? כמה זה כבש ועוד 2 כבשים? אז מה, לראות טלוויזיה? לא. אז אנחנו א' רוצים, ברגע שאנחנו רואים שאנחנו לא נרדמים איקס זמן, ואני שוב אומר, לא מסתכלים על השעון בכלל, אני מפסיק לנסות להירדם בכוח, אני יוצא מהמיטה ועושה איזושהי פעילות לא מעוררת. כמו לקרוא ספר, פאזל. פאזל לא מעורר? אתה יודע כמה ריכוז אני צריכה בשביל לפתור את הפאזל? אז תנסי, תראי שאת לא מתאמצת יותר מדי. שעושים את זה, או לסרוג אם את רוצה. אין בעיה, תתחיל עם לסרוג. לא מסך מול העיניים. מה? לא מסך. לי עוזר לצאת ולראות את החושך של השמיים. לא מסך, ובמיוחד לא מסך שיש לנו פעילות בו, שזה עוד יותר מעורר אותנו. כאילו גיימינג למיניהם, גם זה לא הכי לא. לשתות קפה שחור, כמו שחלק מהאנשים אומרים לי שהם עושים, הם מתחילים את עבודות הבית, זה גם לא בדיוק עוזר, אוקיי? אז לעשות פעולה כזאת לא מעוררת, לחזור למיטה. בגדול, כן, שוב, זה תלוי ברמת החרדה, אנחנו רוצים דווקא להישאר עם המחשבות שלנו, ולא לנסות להעיף אותם. מעניין. אוקיי? בסדר? אנחנו רוצים לא להסתכל בכלל על השעון. אני מציע לאנשים, מהרגע שהם נכנסים למיטה, להעיף את השעון. אין יותר שעון. דוקטור יונתן קושניר, לנו יש שעון והוא התאפס כרגע, אז תודה רבה לך על הדברים שאמרת. הנה ספרך שינה לעייפים. תודה רבה. שתהיה לכולנו שינה טובה. אבל לא עכשיו, עכשיו תהיו ערניים.